light it up, let's light it up until our hearts can. חלוץ בדרך כלל, אבל משתתף היום בחפילות של הגדול. עכשיו יש יתרון מספרי של שחקני בית"ר, האם גם יהיה שער? ועושה את זה חנן ממן, 1-0 בית"ר ירושלים אחרי 37 דקות. ועכשיו, ארוס, וזה 2-2! הכדור מגיע כריבאונד לארוס במרכז ההגנה! אף אחד לא שומר אותו, לא הסתדרו מאז שגל כהן יצא! וארוס מניף את הרגל, וקובע 2-2 בדקה 71. כמה ששער אחד יכול לשחרר אצל בן בסט עכשיו. הרבה מאוד מועקות. הנה הוא שחרר! הנה הוא שחרר את הנצרה! שער גדול של עדן בן בסט! מכבי תל אביב 3, מכבי חיפה 1, המשחק הזה גמור! צמידה! מוגרבי! ריאן! והנגיחה פנימה! איזה שער! איזה שער! בני סכנין! כובשת לרשת של דני עמוס! Just close your eyes and hold your breath because it feels right. We'll keep it moving till we make it to the end. ואת הכדור הזה נהוגו ברדה. ברדה טועה. או כמה צריך סיוע מהחברים, אבל הוא עושה את זה לבד ושם את זה בפני. איזה סיוע, איזה שער ענק של או כמה. 1-0 לרעננה, אנחנו בדקה 18, או כמה עם כדור אדיר לפינה.